אנחנו צריכים לפדל ולא להזיז את האגודל. אנחנו נזכור מה זה לעלות לאוטובוס ולנקב על חבר. אנחנו נזכור מה זה להרים טלפון להורים מטלקארד, להגיד להם שאנחנו נשארים אצל חבר. אנחנו נדע מה זה לבנות בתים על העץ. אנחנו נדע להתמודד פה עם העולם שאחרי. אתם, הדור של עכשיו, ברגע שהכפתורים ילחצו ו-12 השניות האלה יקרו, הרבה מהדור הזה יהיה עבוד, כי בלי טכנולוגיה אתם לא תדעו איך לשרוד. שאני אומר על דן בולוטין, תראו אותו ותסתכלו על הבן אדם הזה, כי אתם תראו נצר לדור שלא יהיה פה עוד מעט, לא בגלל שהם ימותו, אלא בגלל שהדור המטומטם והמחורבן של עכשיו, זה הדור הזה שתלוי באמצעים טכנולוגיים, ובלי אמצעים, יהיה עכשיו בג 2000, אתם לא יודעים איך לשרוד את מחר. בלי טלפון ביד, אתם לא תדעו לשרוד את מחר, בלי שמישהו לוקח אתכם, או בלי להזמין בגט טקסי, או בלי כל הפתרונות, או להגיע ממקום למקום בווייז. אני לא מפעיל ווייז, אני, אם אני טועה בדרך, אני טועה בדרך, אבל ככה אני אלמד את הדרך. אבל אתם הדור המפונק והמטומטם עם הרטלין והקונצרטה שרק חיפשו לו קיצורים דרך, קיצורי דרך, שמחפשים קיצורי דרך, בסוף שתצטרך ללכת את הדרך, אתה לא תדע אותה. כי בלי הקיצורים לא יהיה לך איך ללכת. שכל הסחרים ישברו את הקיצורי דרך, תישאר רק דרך אחת ללכת, את הדרך הזאת אף אחד לא יודע ללכת. מי שרוצה לדעת, הרי הוליווד מספרים לנו את כל מה שעומד לבוא. קודם כל תדעו שהם כסתכים לנו על סביר להניח שיש מטאור בדרך לכדור הארץ, ואנשים לא מדברים על זה. טסה חללית לפני שבוע של אילון מאסק בשביל להסיט, ניסוי שמנסה להסיט מטאור מהמסלול שלו, ובמקרה באותו זמן יוצא לכם סרט עם השחקנים הכי מפורסמים, קייט בלנצ'ט, ליאונרדו דיקפריו, בנטפליקס, סרט פרודי שהולך לדבר, נקרא תסתכלו למעלה, שהולך לדבר על פגיעה של מטאור בכדור הארץ, כדי להכניס לנו את זה לתת מודע, שאנחנו לא נפחד מתי שזה יקרה. סביר להניח בשביל זה כרגע הקורונה זה קסטח מאוד גדול, חבר'ה. הקורונה זה כיסוי תחת רציני לאימונים שקורים במפרץ הפרסי, לאימונים של נשק גרעיני שקורים, לחימוש של איראן, למה שהולך לבוא. בסדר, תמשיכו לחשוב שכל מה שקורה, בינתיים שחררו לכם, אתם יכולים לחזור לפקקים בכיף ככה לעוד איזה חודש, חודשיים. ואז יחזרו להפחיד אתכם עוד פעם, ואתם תבינו שכל מה שהיה, היה נטו מסך חשן מאוד גדול, שמסתיר את הפתרון הסופי של לעבור לממשלה אחת לכל העולם, ומטבע אחד לכל העולם, ובנק אחד לכל העולם, למרות שאנחנו עם בנק אחד לכל העולם מההתחלה, עם הבנק העולמי שמממן את כל הבנקים הפרטיים, אבל עדיין. אמרת... הכל היום עולה כסף, אח שלי בישראל, כפרה. לא בשום מקום אחר בעולם. אנחנו המדינה הכי גנבת, אנחנו נגנוב מעצמנו, אנחנו נגנוב מהחברים שלנו, אנחנו נגנוב מהמשפחה, אנחנו נגנוב מכל מי שאפשר. אני הבנתי שאפשר לעשות כסף מפשוט לייצר. אנחנו בעידן של תוכן, אז ייצרתי הרבה תוכן, ייצרתי כסף לעצמי. ואז יכלתי להשקיע את הכסף של עצמי בעצמי בשביל לייצר עוד כסף. אבל לא הלכתי ולקחתי מאף אחד כסף, אני לא חייב לאף אחד כסף, זה למזלי. תודה שאתה מדבר. אני מדבר כל הזמן, אחי. השירים שלי, אתם תבינו, הרבה אחרי שאני אלך מהעולם הזה, שהשירים שלי תמיד היה בהם מסר. מדובי גל עד ללא משנה מה. תשמעו את המילים שלהם. כשאני שר שם, תראו שהכל עם מסר. גם דובי גל, זה שיר שהוצאתי בשביל להסתלבט על הבחורות שהתחילו לעשות טוורקינג בשנת 2015. שיר שמדבר על בחורות עם תחת גדול שככה הן חושבות שהן יקבלו את התשומת לב שלהן. אבל את הקליפ דאגתי להעביר בו מסר של בריונות ואיך בסופו של דבר הטוב שווה לו לנצח. כאשר שימשון מהדואר מנצח בשביל הבנות ולוקח בשבילם את המגרש מלברון ג'יימס והגברים החזקים שבאו. אז מי שלא שם לב למסרים שלי במוזיקה שלי הוא אידיוט. אני לא צריך לבוא וזה. אתם ברגע שתחליטו לפרק כל בית שלי וכל פאנט שלי וכל זה, אתם תראו שהשארתי פה מספיק סממנים לאחרי שאני אלך. אל תאחל לי עד 120, אני לא מאחל לעצמי עד 120 כפרה. מוות וברכה. אנחנו נבין את זה רק כשנלך בעולם הזה, אנשים שיסקו לא לחזור לפה. גלגול נשמות הוא כף הקלע. אם אתם לא מבינים את זה, המטרה היא למה אנחנו מפחדים ממוות, כי אנחנו לא אמורים אם לא היינו מפחדים ממוות, היינו הורגים את עצמנו כבר ומגיעים לשלב הבא.
אבל לא, אלוהים לא טיפש. הוא נתן לנו פחד מהדבר היחידי, כמו שהוא נתן לנו את הכוח להביא חיים, הוא נתן לנו פחד מלקחת אותם. ואלה שלוקחים לאחרים זה אנשים משוגעים שהצליחו להתגבר מזה, והם הולכים ישירות לגיהנום, שזה אומר חוזרים לפה, כי זה הגיהנום. אם עדיין לא הבנתם, אז המצב שלכם עגום. פעם לא אהבתי אותך ושמעתי אותך ואת השירים שלך, התחלתי להעריך אותך. תודה אילון גל. רון, למה מצב רוח הזה מי אתם בל, לשלח עליו את... לא אחי, מצב רוח אש. פשוט דיברו פה בנושאים ברומו של עולם, ורוצים תגובות ברומו של עולם. אז ננצל את הזמן הזה לתת מה שהם רוצים. אחי, צריך תרומת זרע שלך, כולם רוצים זין גדול. לא, צריך תרומת זרע שלי בשביל שכולם יהיה להם אינטליגנציה. זה הכל. את מי אתה יותר רואה, ואייל גולן או סבלי מנהל. נמרוד רשף. בטח אחי, שמת לב, אבל לא שמעתי דובי גל כי זה היה מיינסטרים, חשבתי שזה עוד שיר על תחת. יפה, לך תראה את הקליפ עכשיו עוד פעם. לך תשבע את שיקסי אחי. לך תראה על מה אני מדבר שם, זה שבחרתי בדרך קריזמטית מאוד, עם דמות מאופרת, למשוך את תשומת לב שלך, שכחתי שאני בישראל, וזה לא יגרום לכם להקשיב למסר, זה יגרום לכם לחשוב שאני מטומטם. אבל אני עדיין מאמין בדרך שלי, בגלל זה קראתי ללהקה שלי אידיוטים, משהו שאתה תיכנס להגיד מי המטומטם שקורא לו אידיוט, ואז תשמע על מה אני שר. ותחליט אם אתה אוהב את זה או לא. יש מספיק טריקים לבוא ולהיות בן אדם שמוכר רק את עצמו, אני לא צריך לנחל אף אחד. אני לא הולך וקונה קמפיינים ממומנים בשביל לגרום לעצמי להיות מושמע על ידך. אני אעשה טריקים של יחץ על עצמי. מה עדיף בתור נער לחיות? הנוער של היום אפילו לא יודע מה זה עולם. פעולות בצופים בזום, בואו חבר'ה. עשה לי גלוב כמה שאתה יכול, יש לך עוד הרבה קו. שיקסה רמה גבוהה, כל השירים הם רמה גבוהה, אני מודע לעצמי ואני יודע מה עשיתי. השארתי פה שירים שאנשים מדקלמים. הוכיח לי את זה הממוצעים שלי בספוטיפיי, הייתי בשוק. למה? לא משנה מה, מוזיקה זה דבר שומעים, ומוזיקה זה, אם המוזיקה טובה ישמעו אותה תמיד, לא צריך לבוא להופעה בשביל לראות אותך עושה גולדן אולדיז. שמעת על העוקץ של סטטיק, מה, NFTs? בסדר, נו, יהיה מספיק כמו ש... לא, הם רצו, כן, NFT של אבני הכותל. בסדר, דו, זה היה ברור ש... הרי כל אחד שהרוויח את ההצלחה שלו לא ביושר, ייפול, ובגדול. ובנוכלות, ובחיים אתגר, ותראה את מישל ודני, שיחקו את הפילנטרופים הכי גדולים. כל כלב במצוקה הם הלכו וחיבקו. כמו שהצל, מחבק כל חייל, גם אם הוא שקמיסט שמאלני מתל אביב, הוא יחבק אותו בשביל תמונה. זה אותו דבר, בגלל שיודע שזה מניע סוג של עדת קהל ותנועה בקהל, שתגרום לך לעשות מה שאתה רוצה, ואחרי זה אתה תוכל לנצל אותם של כסף. הצל הצליח להשיג פה 900 אנשים שקודם כל הלכו ותרמו לו, כי הוא השיג אנשים שהולכים אחריו על עיוור. בסוף, שיגלו את כל הפעולות של האנשים האלה. יהיה הרבה אנשים שירגישו מטומטמים כי הם זרקו את מיטב כספם על, אתה יודע, קרן עצמי. בסדר, אבל ככה העולם נחרב, אין מה לעשות. ככה זה. גם שים לב, לפני החורבן, לפני שאלוהים השמיד את העולם הזה פעמיים, בני ישראל התנהגו אותו דבר. סדום ועמורה ואסון המבול, לפני זה השתתנו, רקדנו בלי סיבה, השתקרנו בלי סיבה, שיחקנו את הדתיים למרות שעברנו על כל המצוות האפשריות. אחי, די, הדור הזה הולך, אחי, יש יותר רחבים מבני אדם על הכביש. אתה מבין שאנחנו סוגדים לפסל הרבה לפני שאנחנו סוגדים לאלוהים. ואלוהים ראה את זה, ודי, נמאס, כמה אפשר? פרץ לך הרגש באינדונזיה, אלוהים עצבני, אחו שילינג אחי, והוא הולך להחריב אותנו. ואם אלוהים יהיה אני חכם עד הסוף, הוא חכם עד הסוף, הוא ישמיד את כולם, לא ישאיר פה אפילו זכר. סטארט אובר זה סטארט אובר, לא לבנות על אף אחד שהיה פה בדור הזה. סטארט אובר זה מישהו ש... גזר ארתי. על השיבה מבינים במשיח. הם לא מבינים שכל הדור טועה. זאת אומרת, הדור חושב שהוא מאמין באלוהים בזמן שהוא סוגד לסטן בלי לשים לב, סוגד למותגים, סוגד לזה, אז אתה קודם כל סוגד לכסף, אתה סוגד, אתה לא סוגד לאלוהים, אלוהים לא ברא כסף, הוא לא ברא מותגים, הוא ברא בני אדם, הוא ברא עצים, אוויר, עולם, הוא לא ברא כסף, הוא לא ברא דת, הוא לא ברא כוח, זה אנשים ברו בשביל שיהיה פה מלחמות ובידול, בשביל להסיט את העיניים שלך מבורא עולם ולהטות את העיניים שלך לסטן, בשביל, אם אתה תפספס ויורד לזה, אני יורד בך. אבל תאיץ אם אתה זה, תאיץ, לא תאט. אבל יש מי כזה בנשמה. כן, אבל הוא רחוק ממך מאוד. נשמה.
בקיצר, משיח, למי שלא הבין, זה הבן אדם האחרון שמאמין בבורא עולם, בעידן בו כולם חושבים שהם מאמינים בבורא עולם, אבל מאמינים בסטן, בסדרה אחרה, איך זה לא רוצים לקרוא. באילן בן שחר, הסולן של היי פייב. איזה שם, הורג אותי כל פעם שאני שם. סקמל. אחי, יש לו שם, לא, אילן בן שחר, שם של חופף. אחי. או נשר שליטה, אתה יכול להיות רב, אתה יודע, לא, אני לא יכול, כי רב מסמיך את עצמו, אני בחיים לא אסמיך את עצמי לרב. אין דבר כזה רב. מה עם עידן שוורצמן? השלמת איתו, מי זה עידן שוורצמן? מאיפה הבאת את השמות האלה? עידן שוורצמן? לא נראה לי, אני מכיר מישהו עם שם כל כך אשכנזי. אתה לימורה פעם, שוורצמן. רון, מה השירים עם הכי הרבה משמעות עבורך? בשירים שלך אין קדוש בכנען. אין קדוש בכנען, עוד ילמדו בבתי ספר. תופרים לנתניהו תיק, אני לא יודע, אם הוא הלך לקרביץ וביקש תיק, אז אתם מייד, אז כן. לא יגידו לו לתיק. הלך למודן, יעשו לו, לקלגב. בדוק עשה, לקח הצעות מחיר מכולם. ניטל סמאג'ה לוקחת 150 שקל ל-10 דקות שיחה. מי המטומטם שישלם 150 שקל לדבר עם ליטל סמאג'ה? התשובה בגוף השאלה, אה? איזה מטורף. אתה מרגיש אנדררייטד במדינה הזאת? רגע, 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 שאלה. ממש לא. אני יכול לעשות שיחה עם ליטל סמאג'ה ולעשות ריאקשן? כן. תשלם על זה 150 שקל, אני לא חבר שלך יותר. בסדר, אתה תאבד את החבר, אבל יהיה לך אחלה תוכן. הולך להיות מצחיק. יהיה לך תוכן, אבל זה שאתה הוצא את הכסף, זה רק מוכיח, אתה רואה, אתה לא נולדת תימני, אתה לא נולדת אשכנזי, אין לך ערך לכסף. של תוכן טוב משקיעים. וואי, איזה שיחה זה יכול להיות. נגיד לי, רון, ראית את הפרק החדש של סאוט פארק? לא, נראה את כל העונה ביחד. קארטמן התגייר, שמעתי שקארטמן התגייר, קראתי על זה. אני הולך להיות היסטרי. זה רב שהייתי הולך אליו. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שעשה ניסים לעבודנו בימים ההם, בקנה זה נו פאקינג טרו. מה, הוא עלה לארץ הקודש? אמן. לרשימה. אליור אביד, אשריך על מה? און, אהבת את השיר שלך ימין דובן, בכיף. מה אתה אומר על זה שהימין מחרים את אופירה וברקוביץ'? נכפת. שבבונים מחרימים בבונים. לאן הגענו? יש מרד בספארי. ראית את השיר החדש, את השיח החדש בפרש נקודות שהגריזליז עשו? בלי ג'ה מורנט, חבר'ה. בואו. לא נשכוח, בלי ג'ה מורנט. ראית את ה-WWE האחרון עם לזנר? לא. מתי אתה מוציא שיר חדש? יבוא לי. דללה, שיר בן זונה. סבבה, אין לי שיר שנקרא דללה, יש לי שיר שנקרא דלה דלה. אתה חושב שטכנולוגיה זה דבר רע? אני בטוח שטכנולוגיה זה דבר רע. פעם לא היית יכול לדבר איתי סתם ככה, היית צריך אולי למצוא את הדואר שלי ודרך רומם הירושלים שלוח לי מכתב כדי שאני יודע מה אני חושב. עכשיו הכל נגיש, אחי. כל נגיש. היום, עכשיו, אני, ילד בן 12 יכול לשלוח לפעם לאנדרסון דיק פיק, כי הוא הביא עליה בלילה אתמול, והוא חושב שזה ראוי. אז כאילו, אחי, העולם דפוק. כן. מייקל ג'קסון ראפר? כן, אחי. ואני זמר מזרחי. ראית שקרי קלה מהחצי הלילה, זה כבר לא מזל? קרי מפלצת. הוא קלה מהיציע מקומה שנייה לסל. אתה מדבר איתי על מהחצי? לפני, אתמול, הוא עשה את זה, הוא עלה למאחי, הבן אדם צ'יט. הבן אדם פיני ברל. הוא שחקן 2K במציאות. למה אתה לא שחקן כדורסל? כי אני כבר בן 40 עוד מעט, זה כאילו קשה. אבל נחזור לשחק בקרוב, אמרנו. כן, אנחנו חוזרים לכושר, אנחנו עושים לכם תוכן חדש, שבו אני חוזר לכושר בשביל לחזור לשחק קצת כדורסל. התוכן יסתיים בזה שאני מצליח להטביע כמו שהטבעתי פעם. זה יהיה המטרה. כי אין לו סיכוי מולי, הוא חי בסרט. לא, אני יש לי ידית.
אז מה אם יש לך ידית? לי יש גם ידית וגם אתלטיות. אתה יודע מה זה? אני אקח את האימור עליך. מה תגיב ועושים משפט כמו לא הופעה אצל אייל גולן מקיסריה, כן? לא הבנתי. מתי פודקאסט עם פנחס? אנחנו עושים את זה בקרוב. אני עם גוזל, לכן. שמעתי את יפית, יש לה קול מהמם, אשכרה יכולה להיות זמרת. נכון. יפית לא רואה את שירי מימון מקילומטרים. מי שרוצה לשמוע את יפית שרה, יש לה שתי שירים באלבום שלי. ויאללה, אוהב אתכם, נדבר. תסקז'י, תסקז'ם, תסקז'ומם.